אני נורא אוהבת גלידה, וכולם ידעו את זה. היינו מוזמנים לארוחה צהריים אצל מיסטר מורגנטאו, והיה חשוב מאוד. ואחר כך הלכנו לגברת רוזוולט, גם כן, להניח זר פרחים והכל, ואני מתה לגלידות. אבל מה? אני יושבים על יד השולחן אצל מורגנטאו, מה הוא היה? שר האוצר שם, משהו כזה. לא יודעת. והוא הרח אותנו לצהריים. ואני יושבת, ובאים ומביאים לנו ומשרתים אותנו, ואחר כך, לכינוח יש אייסקרים, גלידה. אז שואלים מי, ואני נורא אוהבת. אז אני שואלים מי רוצה עוד, אז אני שותקת, כי אני מתביישת, כי זה לא יפה. אז אני שותקת. אז כולם שואלים, אתה רוצה, את רוצה, את יודעת, המלצרים שם. אז אני אומרת, לא, no, thank you, לא תודה, אני לא רוצה. אז הם, כל החבר'ה שלי שם. אבל את אוהבת באנגלית, אבל את אוהבת גלידה, למה את לא אוכלת? אני חושבת שאני צוברת. אז מורגנטאו אומר, אם את אוהבת גלידה, למה את לא אוכלת? אני אומרת, לא, אני לא, תודה, אני לא רוצה. בקיצור, הביאו לי גלידה עוד.